השיעור יהיה להצלחת רועי בן אילנה ולרפואה שלמה אסתר בת פרידה. בשבוע שעבר התחלנו את המעשה משיבת הקפצנים. נזכיר בקצרה את התחלת הסיפור ובעזרת השם גם נמשיך ונתקדם. רבנו מספר על המלך שמסר את המלוכה לבנו בחייו, ודיברנו שמה שרבנו מתכוון שמסירת המלוכה זה מרמז על עניין של מתן תורה, שבשעה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את התורה, למעשה כביכול הוא המליך אותנו בעולם. מדוע? כי כפי איך שאנחנו מתנהגים, שאנחנו זוכים להתחזק בתורה, בתשובה, במעשים טובים, אז אנחנו משפיעים, אנחנו כביכול מכריחים את הקדוש ברוך הוא להשפיע חסדים, רחמים וטובות לעולם. ואם חלילה אנחנו לא הולכים בדרכי התורה, אז אנחנו גורמים שיהיה חלילה גזרות ודינים על העולם. זה הבחינה שהמלוכה נמצאת היום בידי עם ישראל אחרי מתן תורה. כי אנחנו כביכול קובעים מה שיהיה בבריאה. אז זה הנקודה הראשונה. לאחר מכן המלך אמר לבן שלו, שזה למעשה הפירוש והמשמעות של הדברים, שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, מדבר עם כל אחד מאיתנו, רבנו מגלה לנו את דרכי ההנהגה. אז המלך אומר לבן שלו, אני רואה שאתה עתיד לרדת מן המלוכה. ופירוש הדברים שיהיו זמנים, המלך אומר לבן שלו, יהיו זמנים שאתה תהיה מלך ויהיו זמנים שאתה תרד מן המלוכה. זה פעם כך, פעם כך. ואז הוא אמר לו, העצה, ההלכה, ההוראה, מה אתה צריך לעשות, על מה אתה צריך לעבוד, אתה צריך לעבוד על זה שאתה תהיה בשמחה כשאתה יורד מן המלוכה. וכך מתחילה בעצם המלכות של הבן. זה הדרך של האדם היהודי. אז הזכרנו מה זה נקרא שיש זמנים שאדם הוא מלך ויש זמנים שאדם יורד מן המלוכה. זמנים שאדם הוא מלך, הכוונה שעכשיו אדם יש לו, זה נקרא גדלות המוחין, מאיר באור. אדם מרגיש שיש לו כוחות, יש לו יכולת לחשוב, לעשות, ליצור, כל אחד איפה שהוא נמצא. זה הזמנים שאנחנו נקראים מלכים, שיש סייעתא דשמיא, לאדם יש סייעתא דשמיא, ומה שהוא יעשה הוא יצליח בזמן הזה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, ורבנו מגלה לנו פה את ההנהגה, כמו שיש זמנים של מלוכה, של גדלות, של דעת, של אור, ככה יש זמנים של ירידה, של חושר ושל צמצום. וצריך לדעת, רבי נתן אומר בליקוטי הלכות, שזה יסוד ומובא בהרבה ספרים. זה בהכרח חייב לעבור על כל אדם זמנים של עלייה וגם זמנים של ירידה. העניין שיש ירידה רוחנית, שפתאום האדם מרגיש שנלקח ממנו כוחות, הוא בקושי יכול לעשות את פעולות אפילו הכי קטנות, כי אין לו כוחות, לא רוחניים, לא נפשיים, אין לו אור, אין לו חיות. זה לא טעות, או בגלל שאדם עשה משהו, זה בגלל זה זה קורה. זה הנהגת הבריאה. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בעזרת השם, מבריאת העולם, חטא אדם הראשון, עד ביאת משיח צדקנו, העולם מונהג על ידי זמנים של עלייה ועל ידי זמנים של ירידה. זה בהכרח, זה לא תלוי בנו. אנחנו לא יכולים לשנות את הסדר הזה. על זה נאמר, ויהי ערב ויהי בוקר. יש יום, אבל אחרי זה גם יש לילה. יום זה מרמז על העניין שהאדם הוא מלך, יש לו גדלות, יש לו אור, יש לו חיות, יש לו כוחות, והלילה מרמז על הזמנים שזה נלקח מהאדם. ואז האדם באמת צריך ללכת לישון. הכוונה, צריך לדעת איך להתנהג בזמנים האלה, במצבים האלה. זה אומר המלך לבן שלו. זה הנהגת העולם. אם אתה תהיה בירידה רוחנית, אתה לא עכשיו צריך להתחיל להאשים. בדרך כלל, את מי אנחנו מאשימים? אז זה תלוי. זה תלוי. קודם כל, תמיד יש את מי להאשים. למה תמיד יש את מי להאשים? אתם יודעים למה תמיד יש את מי להאשים? גלה לכם את הסוד. כי יהודי הוא אדם חכם, כל יהודי הוא חכם, זה לא סתם אנחנו נקראים עם הספר, קיבלנו את התורה, אנחנו חכמים, ואדם חכם תמיד יודע את מי למצוא להאשים. אם הוא רווק, אז הוא יכול להאשים את ההורים שלו. אם לא את ההורים שלו, אז את החברים שלו. אם לא את החברים שלו, את זה שעובד איתו, או את השכן שלו. תמיד נמצא את מי להאשים. אם האדם נשוי, זה בכלל קל. זה בכלל אין שום בעיה בזה. זה הכי קל בעולם. יש את האישה, ישר מאשימים אותה. ברוך השם, גם לאישה יש את מי להאשים. אנחנו צריכים לדעת את היסוד הזה,
שכשעוברים זמנים של קטנות וצמצום, הדבר הראשון זה לא להתחיל להאשים אף אחד, אלא להבין, זה הדרך של העולם. אנחנו באנו, זה עולם, זה מציאות של עבודה. אז במציאות של העבודה, אנחנו צריכים לדעת איך להתנהג, איך להסתדר עם המצב הזה. אבל לא צריך לחפש אשמים, כי אף אחד לא אשם. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והכל לטובה. אז הבן אומר, שהמלך אומר לבן שלו, היסוד של איך להתנהג בזמני ירידה, בזמני קטנות, הבן אומר את הלשון הזאת, העיקר שתהיה בשמחה. תראה איך אתה מחזיק את עצמך בשמחה, גם בזמנים של הקטנות, גם בזמנים של הירידה, גם בזמנים של החושך. את הנקודה הזאת, קצת התחלנו לדבר על זה בשבוע שעבר, אבל זה קצת צריך להבין. בכל התורה של רבנו, בהרבה, בתורות בליקוטי מוהר"ן, בשיחות, בסיפורי מעשיות, רבנו הרבה פעמים חוזר ומדגיש את הנקודה של השמחה. אצל רבנו, עניין השמחה, אנחנו רואים שזה זה דבר מאוד מאוד גדול. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. בן אדם עכשיו נמצא באיזה קטנות, עובר עליו משהו. אז מה, אז הרבה פעמים מישהו מתקרב לברסלב, לרבנו, אז הוא שמע, העיקר זה להיות בשמחה, ומצווה גדולה להיות בשמחה. אז הוא רואה בן אדם עכשיו עובר צמצומים, עובר את הקשיים, או עכשיו בלילה, הוא עכשיו בירידה מן המלכות, והוא בא ואומר לו, מה אתה דואג? העיקר להיות בשמחה. אדם שנמצא בקטנות, ואומרים לו, העיקר להיות בשמחה, אם באותו רגע היה לו איזה מוט של ברזל, הוא היה מפרק אותו מבקות. הוא אומר, מה אתה? אתה בא להגיד לי סיסמאות, העיקר להיות בשמחה. זה חוכמה גדולה להגיד לבן אדם שעובר את כל הקטנות, העיקר זה תהיה בשמחה. אז הוא אומר, מה אתה מתרגל? זה שהוא אמר את זה, הוא אומר, מה, למה אתה מתרגל עליי? זה אני לא אומר את זה בעצמי, רבי נחמן מברסלב אומר את זה. אז הוא אומר, אני ארביץ גם לרבי נחמן מברסלב. כי עכשיו אני בכזאת קטנות, אני בכזה צמצום, אתה בא ואתה אומר לי להיות בשמחה. איזה שמחה? תן לי, בוא תביא בלונים של חמצן, תנשים אותי, אני בקושי נושב. אתה אומר לי להיות בשמחה, מי יכול עכשיו להיות בשמחה במצב הזה? אז כל זה, זה מעורר שאלה, מה רבנו מתכוון? כשרבנו אומר, אתה רק תהיה בשמחה, והעיקר במצווה גדולה להיות בשמחה, מה עומק רבנו? רבנו היה חכם גדול, הוא ידע שאם אדם בצמצום לבוא תגיד לו עכשיו תהיה בשמחה, אז זה רק ירגיז אותו, זה לא יועיל לו. אז מה רבנו התכוון בזה שהוא אמר את זה? רק תהיה ראה להיות בשמחה. ועל זה מסביר רבי נתן יסוד בנקודה מאוד מאוד עמוקה. כשאנחנו אומרים לבן אדם, או כשרבנו אומר, מצווה גדולה להיות בשמחה, שהמלך אומר לבן שלו, ראה להיות בשמחה, רבנו מתכוון פה לתוכן שלם. יש פה דבר, תורה עמוקה, שרבנו אומר את העניין של השמחה. ואנחנו צריכים קצת להבין את עומק כוונת רבנו. כי רבנו נחל נובע מכל חוכמה. רבנו יש כוונה עמוקה מאוד שאומר את עניין השמחה. מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות, אומר רבי נתן, אם אנחנו מתבוננים באיזושהי נקודה, מה יסוד או איזה שורש ההבנה עמוקה, מה התפקיד של האדם היהודי בעולם הזה. בשביל מה הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה? עולם מלא ניסיונות וקשיים ויצר הרע. ראיתי בשם אחד מגדולי המקובלים, מלא שם שבו והחלמה. הוא אומר, תראה, אם נסתכל על ענייני העולם, כל ההיסטוריה של עם ישראל, ממתן תורה עד היום, 3,300 שנה, כל ההיסטוריה, רוב הזמן, עם ישראל בשבירות, בירידות, במלחמות, ביסורים, אומר הלא שם, כל המציאות שלנו זה כל הזמן מלחמות ושבירה. שואל על אשם שבוע והחלמה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? למה הוא עושה את המהלך הזה, את כל המהלך הזה? אומר על אשם שבוע, וזה את היסוד הזה גם רבי נתן כותב בלקוטי הלכות, ובאמת זה כתוב בהרבה ספרים. כל המציאות היא באמת המציאות של העולם הזה, זה מציאות של מלחמה, של התמודדות, של קשיים, בכלליות עם ישראל, בפרטיות של כל אחד מאיתנו. העולם זה הסתרת פנים מאוד גדולה, זה הסתרת פנים. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? שמתוך המציאות הזאת, של הקושי הגדול הזה, של המסכים, של הצמצומים והקשיים, אנחנו לא נפסיק לחפש איך להתחבר איתו, עם הקדוש ברוך הוא, מתוך המציאות של ההסתרה. מלאכים גם מחוברים, הם בדבקות, הם בשירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות ועל לשם שבו והחלמה, אומרים שכל הרצון של הקדוש ברוך הוא, זה המלחמה שלנו, ההתמודדות שלנו, מתוך ההסתרה, מתוך הניסיונות, מתוך הקשיים, איך אף על פי כן אנחנו זוכים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. החיפוש הזה, ההשתדלות, המלחמה של האדם, פה בעולם הזה, לחפש דרכים, עצות, הבנות, איך אני זוכה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, אומרים, כתוב בספרים הקדושים,
זה היסוד של כל בריאת העולם. מדוע מלאכים אין להם את זה? אז אומר רבי נתן בכמה מקומות בלקוטי הלכות, וזה גם, זה כתוב הרבה בספרים. אומר, מדוע? מדוע למלאכים אין את זה? נגיד לכם את הסיבה, כי מלאכים לא יכולים לעמוד בזה. זה רק נשמה יהודית, רק נשמה יהודית יכולה לעמוד במציאות כזאת, שכל רגע ורגע וכל יום ויום יש לה בלבול חדש ומלחמה חדשה וצמצום חדש, והכל העולם הזה זה רק מלא פיתויים. האדם רק יוצא לרחוב, בפרט בדור שלנו, אז כל שתי מטר יש לו איזה פיתוי חדש שמפתה אותו, פה ממון, פה תאווה ידועה, פה... כל העולם זה הסתרה. ובכל אופן אנחנו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכוח להילחם ולהתמודד בכל אופן, מתוך כל הקשיים האלה, איך אנחנו בכל זאת זוכים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זה היסוד של כל בריאת העולם. לכן בריאת העולם זה בריאת העלמה, הסתרת פנים. על זה, זה יסוד הבריאה. על זה אומר רבי נתן דבר מאוד עמוק ומאוד יסודי. אומר רבי נתן, כפי כמה שאנחנו זוכים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא קו אור, ממשיכים איזשהו קו אור לתוכנו. אז האם זה על ידי תפילה, אם זה איזשהו שיחות אמונה עם חברים, או איזה לימוד תורה, או איזו התבודדות, מה שאדם עושה, והוא זוכה להמשיך איזשהו אור, חיות, של הקדוש ברוך הוא לתוכנו, אנחנו זוכים להמשיך את זה, זה, בזה אנחנו לאט לאט זוכים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן, כל היסוד של מידת השמחה, מה זה, איך זוכים להיות בשמחה? אומר רבי נתן דבר נפלא מאוד. כפי כמה שאדם זוכה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, כך הוא זוכה לשמחה. כל השמחה, השורש של השמחה, זה חיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא. עצבות זה פירוד. היום אם אנחנו רוצים להבין מה זה שמחה, לא מה זה שמחה, אלא מה גורם לשמחה, מה השורש של השמחה, אומר רבי נתן, השורש של השמחה זה חיבור עם הקדוש ברוך הוא. השורש של העצבות זה ניתוק מהקדוש ברוך הוא. לכן, מה שרבנו אמר וחזר על הנקודה הזאת, ראה להיות בשמחה, תחפש עצות. רבנו אומר לנו דבר מאוד עמוק. תדע לך, תכלית העבודה, תכלית הבריאה, זה לחפש את כל הדרכים, את כל הכלים, את כל העצות, איך אנחנו זוכים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. שנזכה למצוא את הדרך של החיבור, נזכה ממילא לשמחה. וכל פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, זה היסוד של העצבות. כי ברגע שאנחנו... ואדם יהודי, כשאדם יהודי אין לו שום קשר, שום חיבור עם הקדוש ברוך הוא, כמובן שאין מציאות שאין לו שום חיבור. גם יאיר לפיד יש לו חיבור עם הקדוש ברוך הוא. אין יהודי שאין לו חיבור עם הקדוש ברוך הוא. אין כזה דבר. אין מציאות שלא יהיה חיבור. אחרת האדם לא יכול לחיות. אז הוא מחיה אותנו. אבל יש בכל אופן מסכים. יש מסכים. אנחנו עושים פה חומות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, כשאדם לא יודע, כי לכל העם בשגגה, כשאדם עושה את זה, מה קורה לאדם? לאט לאט האדם נופל לתוך מצוקות נפש. הדור שלנו זה ידוע. זה לפני כמה ימים, דיברתי עם איזשהו אדם שעוסק בדברים האלה, ולפני כמה פעמים יצא. היום הבעיה הכי גדולה במדינת ישראל זה מצוקות נפש. אם זה חרדות, אם זה עצבויות, אם זה ייאוש, אם זה דיכאונות, אם זה דמיונות, הבעיה הכי גדולה זה הבעיה הנפשית. וזה ידוע גם למה. כי כתוב בספרים הקדושים, בספרים הקדושים כתוב שהגלות האחרונה זה גלות הנפש. הגלות הנפש זה הגלות האחרונה. לכן עובר אלינו כל הבחינות האלה. אז זה אומר רבי נתן בלקוטי הלכות. כל הסיבה היא מצד גודל המסכים שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אבל למה יש כל כך הרבה צער בנפש? כי בדור האחרון הקדוש ברוך הוא הוריד מסכים. המלחמה יותר חזקה, נדרש מאיתנו יותר התמודדות להגיע לנקודת החיבור. אבל כל הסיבה של כל מה שעובר עלינו היום זה בגלל המסכים שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכן, מה אנחנו, שרבנו אומר, ראה להיות בשמחה, או שבמקום אחר רבנו אומר מצווה גדולה להיות בשמחה, רבנו לא אומר לנו עכשיו איזה עצה, תקלך לאיזה מסיבה עליזה ותהיה בשמחה. אלא רבנו אומר פה נקודה עמוקה. רבנו אומר, תחפש את העצות, את הדרכים, איך להתחבר בחזרה עם הקדוש ברוך הוא, ואז על ידי זה גם תזכה לשמחה. כי אין מציאות של שמחה אמיתית. האדם מקבל עכשיו משהו שהוא מאוד רצה, משהו גשמי שהוא מאוד רצה. נניח הוא רצה בית, יש לו כבר חלומות, קיבל וילה, ירדה משמיים לוילה עם כמה דונם של חצר וגינות וכן הלאה.
זה מאוד שמח. כמה זמן יהודי יכול להיות שמח מזה? בין שבועיים עד חודשיים. אחרי חודשיים הוא יתרגל לזה, הוא כבר יסתכל הלאה. מה הלאה? מדוע? בגלל שבאמת החסרון האמיתי שלנו, מה שבאמת חסר ליהודי בנפש, יהודי זה לא גוי. גוי קיבל וילה, אם הוא רצה וילה, קיבל וילה, זהו. עכשיו 30 שנה הוא מסודר. בפרט, סיפרתי פעם, השבוע הזה, היה לי שיחה עם מישהו, נזכרתי בזה, לפני הרבה שנים הייתי באנגליה, אז הסתכלתי קצת לראות איך האנגלים חיים, מה התוכן של החיים שלהם. הרי לכל מדינה, לכל עם, יש את התוכן החיים שלו. אז אנחנו יודעים, אני נזכרתי, ממה שכתוב שהשבת משפיעה לכל השבוע. על ידי, זה תפילות שבת, סעודות שבת, שירי שבת, אז האדם מקבל שפע לכל השבוע. שבת משפיעה לכל השבוע. אז אני רוצה להגיד לכם, לא רק עם ישראל יודע את זה, גם האנגלים יודעים את זה. גם להם יש את הבחינה הזאת. רק אצלהם השבת זה יום ראשון. בסדר, אז הם יש להם כזה אמונה, סברה, יום ראשון משפיע לכל השבוע. איך מתקנים את השפע של כל השבוע? איך מתקנים? אנחנו יודעים, על ידי תפילה, על ידי שירי שבת, סעודות שבת, דברי תורה, ממשיכים שפע לכל השבת. גם לאנגלים יש דרך להמשיך שפע. זה הקבוצת כדורגל שלהם. אם הקבוצת כדורגל שלהם מנצחת ביום ראשון, זה השורש של כל השבוע, זה השפע של כל השבוע באנגליה. אתם יודעים מה קורה באנגליה? אם הקבוצה שלהם מנצחת, כל השבוע יש להם גדלות המוחים. אתה רואה אותם הולכים ממש באורות. באורות, יש להם דבקות. כל השבוע, כל בוקר שהוא קם, אם ניצחו ביום ראשון, כל השבוע האנגלי קם, הרי אני מקשר את עצמי עם הקבוצה, עם המאמן, מי שמקפיד ומדגדג, אז הוא אומר את שמות כל השחקנים, אם מישהו תקע גול בשבת, אז הוא אומר בפרט עם השחקן הזה, אז זה התקשרות, זה דבקות נפלאה, יש לו גדלות מוחים. עכשיו, אחר כך הבנתי, לפי זה, לפי היסוד הזה, הבנתי למה אין מצב שקבוצת כדורגל מנצחת כל השנה. זה רחמנות של הקדוש ברוך הוא שהיא לא מנצחת, כי אחרת יהיה להם ריבוי אור, ישברו להם הכלים. הם צריכים מדי פעם, טקו, הפסד, אז יש להם קצת צמצומים. אז גם להם יש עליות, גם להם יש ירידות. אז מיום ראשון נמשך השפע לכל השבוע. גוי, באמת, אצל גוי, וזה לא חס ושלום, זה, לא אומרים את זה באלבון, המציאות שלו, קבוצת כדורגל שלו ניצחה, בפרט אם היא בפאב לא חסר שום בירה באנגליה, ככה זה הולך, כי הכדורגל והבירה זה השלמות, זה השלמות. אז אם יש כדורגל, הקבוצה ניצחה והבירה, המחזור של הבירה הזה יצא כתיקונו, לא היה קלקול, לא היה בעיות, זה מעין עולם הבא. עכשיו זה לא טענה כנגד הגויים, הקדוש ברוך הוא ככה ברא אותם. יהודי, אם אין לו חיבור עם הקדוש ברוך הוא, אז אחד מהשתיים. או שהוא המיואש הכי גדול והעצוב הכי גדול, או שהוא המשוגע הכי גדול. מדוע? מכיוון שברגע שאין לנו חיבור עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא שייכים לעולם הזה. במהות הפנימית האמיתית של יהודי, יהודי זה אור אינסוף, חלק אלוק הממד. כמו שחז"ל אומרים, חצובים מכיסא הכבוד. אם אין לנו חיבור בעולם הזה עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו הופכים להיות משוגעים. לכן יהודי שיורד, אז הוא יורד יותר מכולם. זה דברים ידועים, שאנחנו הכי מסוכנים בעולם. לכן הגמרא אומרת, שלולא קיבלנו תורה, ישראל עזים שבאומות. היינו מחריבים, הגמרא אומרת, היינו מחריבים את כל העולם. כמה הגויים צריכים להגיד תודה לקדוש ברוך הוא שאתה לנו תורה. אז הם לא יודעים איזה מסוכנים אנחנו היינו אם לא היינו מקבלים תורה. למה? כי יהודי זה אין סוף, זה אין סוף אנרגיה, אין סוף אנרגיה בוערת בו, אז או שהוא הולך להיות עצוב ומדוכא, או שהוא הולך להיות משוגע ולהרוס את העולם. כי אין מנוחה בעולם הזה. כמה שאדם יקבל, יהודי, יקבל את העולם הזה, יהיה לו את כל השפע, כל התענוגים, כל ההצלחות, אז כל זה, זה ישיח לו את הדעת לכמה ימים, לכמה שבועות, לכל יותר כמה חודשים. אחרי זה, קצת יירגע ההצלחה הזאת, מיד הוא חוסר לחוסר מנוחה שלו. החוסר מנוחה נובע מחוסר קשר עם הקדוש ברוך הוא. לכן, זה אומר רבי נתן, היסוד של בניית הנפש, שבאמת נוכל למצוא פה יישוב הדעת, וזה מלחמה, זה לא קל, אבל הכיוון הוא, זה לדעת, זה השמחה, והשמחה שנובעת מתוך התחברות, מתוך קשר וחיבור עם הקדוש ברוך הוא. לכן, זה עומק הדבר, מה שרבנו מדבר כל כך הרבה על עניין של השמחה, אז רבנו לא מתכוון רק לזה. לדברי רבנו, זה צריך ללמוד בכל מיני מקומות כדי להבין את עומק כוונת רבנו.
רבנו מתכוון, וזה כל העניין שלו. רבנו אמר, באתי ללמד את העולם איך לחזור לחיבור, איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. וזה מוליד, זה מוליד את השמחה. לכן מה המלך אומר לבן שלו, להיות, תראה, להיות בשמחה. העבודה שלך שבירידה זה הסתרת פנים. הירידה זה קושי, זה צמצום. פתאום הדעת שלך תיפול לקטנות. אני כבר אומר לך שהעבודה שלך זה לחפש את כל הדרכים, את כל העצות, את כל הכלים, איך להתחבר איתי בזמני הקטנות. ואחד היסודות הגדולים, הלכה למעשה, אז זה היסוד, איך אנחנו עושים את זה? הלכה למעשה, איך אנחנו זוכים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא? וכולנו יודעים איזה קשיים גדולים יש, בפרט בדור שלנו, שעוברים כל כך הרבה בלבולים וניסיונות וקשיים. יש בזה כמה דרכים ויש בזה כמה עצות, אבל היסוד של ההלכה למעשה בעניין החיבור, הבנו אמר את זה, גילה לנו את הנקודה הזאת, הוא קילה את זה בהרבה מקומות, אבל בתורה האחרונה שרבנו אמר בימי חייו, כידוע זה תורה חטא חלק שני בליקוטי מוהר"ן, ותמיד בברסלב תמיד היום שזה הצוואה של רבנו, התורה הזאת זה הצוואה של רבנו, זה התורה שנקראת תיקות הוכחה. אז רבנו אומר שם, בהמשך בתוך התורה, אז רבנו אומר שם היסוד, רבנו אומר וצריך האדם לחפש ולבקש מאוד מאוד צדיק הזה שיעזור לו לברר את המידע משלו. ורבנו חוזר על הלשון הזה בכמה וכמה, בכמה וכמה דרכים, הוא חוזר על הנקודה הזאת שאדם צריך לחפש צדיק, רבנו אומר לחפש ולבקש מאוד מאוד, אבל אני מדגיש את זה מאוד את הנקודה הזו וחוזר על זה כמה פעמים. אומר, מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות, מה רבנו התכוון צדיק שעוזר לו לברר את המדמה? מה זה בכלל מדמה? מה זה נקרא מדמה? אז אומר, הוא מסביר רבי נתן שמדמה זה לא דמיונות. דמיונות, יש מדמה, יש דמיונות. דמיונות זה משהו אחר. דמיונות, אדם עכשיו נשאר בבית והוא שמע רעש בחוץ והוא חושב ששלוש עריות מחכים לו בחוץ שהוא יצא מהבית. זה דמיונות, זה בעיה, בכלל בעיה אחרת לגמרי. יש כדורים נגד עריות בחוץ. זה משהו אחר לגמרי. מדמה, אומר רבי נתן, מדמה זה שכל, זה דעת, זה דעת, שכל ודעת, אבל, אז זה שכל ודעת איך להתנהג, איך להתנהג במציאות הגשמית שלנו, וזה שכל ודעת איך להתנהג בהתחברות ובהתקשרות לקדוש ברוך הוא. אומר, מסביר רבי נתן, רבנו אמר שצריך לחפש צדיק שיעזור לו לברר את המדמה, הכוונה שיעזור לו לדעת באמת מה העצות, ומה ההסתכלות הנכונה לעולם, כי אנחנו, המדמה שלנו, השכל שלנו שמסתכל על המציאות, יכולה לטעות בקלות. אנחנו פה, במציאות שלנו, בקלות אנחנו טועים בסברות שלנו. ניתן דוגמה לדבר. אדם עכשיו, ברוך השם, חוזר בתשובה, מתקרב, הוא רואה, יש לו יראת שמיים, יש לו אמונה, אומר, הקדוש ברוך הוא אמת, אני רוצה להתקרב אליו. ואז, רבי נתן אומר, ואז הבן אדם יכול להמציא סברות, שהוא צריך לחזור בתשובה בדרך הזאת, לעשות א' ב' ג' ד', ומאיפה הוא יודע בעצם שא' ב' ג' ד' זה באמת נכון, אולי זה בכלל לא נכון. מי אמר לך שבאמת הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תעשה א' ב' ג' ד'? יש מצב שאדם הולך לשאול מישהו. אז הוא אומר לו, כן, הקדוש ברוך הוא רוצה. לפעמים הוא לא הולך לשאול, הוא כל כך בטוח שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא אפילו לא הולך לשאול, הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יודע, יש לו רוח הקודש, הוא חזר בתשובה, אז בלילה הנשמה שלו קיבלה תורה מחלו של משיח, הוא יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה. הוא מסביר, אומר רבי נתן, בנקודה הזאת אנחנו טועים הרבה מאוד. מדוע? כי מה באמת אנחנו צריכים לעשות? מה באמת הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אנחנו לא יודעים את זה. אנחנו לא יכולים לדעת באמת מה הקדוש ברוך הוא. מדוע? מכיוון שבעולם הזה יש את פרשת השבוע, לבן. לבן זה קליפה, קליפה שמבלבלת את הדעת של הבן אדם. מרמה אותו, יעקב אבינו אומר, עשר מונים, מאה פעמים הוא רימה אותי, לבן. הלבן הזה מרמה אותנו כל שעה מאה פעמים. הוא כל פעם נותן לנו סברות, מחשבות, זה צריך להיות ככה, זה צריך להיות כך. אנחנו לא יכולים, זה אומר רבי נתן, אנחנו לא יכולים לדעת מה באמת הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, מה הם העצות האמיתיות או איך להסתכל על הדברים בצורה נכונה, אנחנו בעצמנו לא יכולים לדעת. אנחנו חיים פה, אנחנו ברוך השם מבינים מאוד טוב בענייני העולם הזה, איזה גלידה טובה, איזה בשר כדאי לקנות לשבת, זה אנחנו מבינים מאוד טוב. אדם שמבין בזה טוב, מאיפה אנחנו יכולים לדעת מה הקדוש ברוך הוא, אור אין סוף, מאיפה הוא רוצה, מה הוא רוצה מאיתנו, איך אנחנו יכולים לדעת? אומר, מסביר, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות,
שזה מה שרבנו אמר לחפש צדיק שיעזור לנו לברר את המדמה, כוונת הדברים שיש צדיקים יחידים, זה יחידי הדורות, צדיקים גדולים ועצומים מאוד מאוד, שהם זכו לברר ולדעת מה באמת הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. זה נקרא בלשון הקבלה והחסידות, זה צדיקים שזכו למדרגת היחידה. מדרגת היחידה זה אחרי הרבה הרבה מאוד שנים של עבודה, של הזדקחות, של מסרו את הנפש, עוד מעט נראה עד כמה, מסרו את הנפש בעבודת השם. זכו לשבור את כל הרע, את כל התאוות, את כל המידות הרעות, אחרי הרבה הרבה שנים של עבודה, זכו לשבור את זה. ואז הם זוכים שבאמת הקדוש ברוך הוא יגלה להם את הדעת האמיתית, מה הוא באמת רוצה מאיתנו. ובדרך כלל, זה כתוב הרבה בספרים, בדרך כלל מה שאנחנו חושבים שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו ומה שהוא רוצה מאיתנו, זה בדרך כלל יש הבדל מאוד גדול, יש לנו המון טעויות בדבר הזה, הרבה טעויות בדבר הזה. לכן רבנו אמר לפני פטירתו, זה הצוואה של רבנו, אמר וצריך אדם לחפש ולבקש מאוד מאוד צדיק הזה שיעזור לו לברר את הדעת שלו, לברר את המדמה שלו, אחרת האדם ירצה לחזור בתשובה, האדם רוצה את האמת, האדם רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, הוא יכול להמציא דברים שבכלל הקדוש ברוך הוא לא רוצה את זה. כמו דוגמה, ניתן דוגמה לדבר. היום זה קצת הופחת, אבל לפני כמה שנים כמעט כל בעל תשובה שחזר, התחיל להתקרב לקדוש ברוך הוא סבר שאיך חוזרים בתשובה בשלמות, אם אני אהיה עצוב ומדוכא ואני אקבל על עצמי תענויות ואני כמעט לא אדבר עם אף אחד, וכל שכן, במיוחד במיוחד, להקפיד מאוד לא לחייך לאף אחד, כי כל חיוך זה כמעט בגדר של עבירה, זה לא כתוב בתורה, אבל יש כזו השגה, יש כזה רוח הקודש שאם אני אהיה בשמחה, אם אני אחייך, אם יהיה לי טוב, אז אני לא נקרא שאני חוזר בתשובה. אז זה והיה, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל עד לפני כמה שנים, בישיבות של הבעלי תשובה, זה היה כזה מוכין כאלה, דעת כזאת, שכל המרבה בעצבות ובחומרות ובלא לחייך, הרי זה משובח. כל ההשגה הזאת, אומר רבי נתן בליקוד הלכות, זה נקרא מדמה. זה נדמה שזה ככה צריך להיות. לאדם נדמה שככה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. והבא הבן אדם, אני זוכר שסיפר לי, הבן של הרב חשין זצ"ל, שבא לאבא שלו, הרב חשן היה אחד מצדיק מאוד גדול, שבא לאבא שלו, בא על תשובה, והוא כבר הגיע למצב שהוא כמעט היה חולה מרוב טעניות, וראש הישיבה שלו לא הצליח לשכנע אותו שהוא לא צריך להתענות. אז שלחו אותו לרב חשן שהיה ידוע עם דעת גדולה. אז כשהרב חשן דיבר איתו, הבעל תשובה אמר לו, זה הבן של הרב חשן סיפר לי, הבעל תשובה אמר לו, אני יודע שכדי לחזור בתשובה אני חייב את כל הטעניות האלה. הוא כבר כמעט, שם ירחם, כבר חולה, כמעט מת. הוא חייב את הטעניות האלה. הרב חשי שאל אותו, מאיפה אתה יודע את זה? אז הוא אומר, אני יכול להראות לך שזה כתוב בספרים. רבנו ארי הקדוש, שהבן איש חי אומר שהשכינה דיברה מפי גרונו, אמר את הטעניות האלה, ואני יודע שאני חייב לעשות את הטעניות האלה. הרב חשי הצליח להראות לו את הטעות שלו. הצליח להסביר לו את הטעות שלו. זה דוגמה לבירור המדמה. שלנו נדמה דברים. שעכשיו, כשאנחנו זוכים לחפש, להתקרב לצדיק שיודע לברר לנו את המדמה. נסביר בזה קצת. שבאמת אותו בעל תשובה צדק, רבנו ארי כותב, שאומר הרבה הרבה טעניות על כל עבירה ועבירה, הרבה הרבה טעניות. על זה כבר הבעל שם טוב אמר, שרבנו ארי צדק לגמרי. כל מה שרבנו ארי אמר זה האמת לאמיתה, אבל למי זה האמת לאמיתה? לדורות שהיו קשורים עם רבנו ארי. אחרי רבנו ארי, 200 שנה אחרי רבנו ארי, כבר הדברים השתנו, באו נשמות אחרות לגמרי, שצריכים עכשיו תיקונים אחרים לגמרי. לכן כל הבעל שם טוב, כל תלמידי הבעל שם טוב, בפרט רבנו, גילו סדר של תיקונים אחר לגמרי. זה לא שרבנו ארי טעה והבעל שם טוב צודק או רבנו צודק. בדורו, לנשמות, לזמן, לתיקונים של תקופת רבנו ארי, זה היה האמת. ואחרי הקדוש ברוך הוא גילה דרך רבנו ארי את התיקונים של הדורות שלו. לדורות שלנו זה כבר סדר אחר לגמרי, זה תיקונים אחרים לגמרי. לכן אומר רבנו, כדי להתחבר לזה בירור המדמה, זה לדעת את העצות ואת הדעת הנכונה, איך מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. כדי לדעת את הדעת הזאת, לקבל את הדעת הזאת, רבנו אומר, אתה צריך לחפש צדיק, שזכה באמת לבחינה שנקראת יחידה, יחידה די יחידה, שהוא באמת יש לו את ה... שהוא קיבל את ההשגה האמיתית לתת לנו עצות איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, ולא מתוך דמיונות שלנו, לא מתוך מחשבות שלנו,
כי אנחנו עם המחשבות שלנו, והוא יכול לכפר עוון לנו, אנחנו יכולים להגיע עם העצות שאנחנו נמציא. אנחנו, מאיפה אנחנו יודעים? אנחנו עדיין בתוך מלחמה גדולה, אנחנו לא יודעים. זה כוונה לחפש ולבקש צדיק. אחד הדברים, זה הכתוב בספר ביאור הליקוטים, שזה פירוש על הליקוטי מוהר"ן. אז הוא כותב שם, הוא אומר, בדורות הקודמים, באמת תקופת רבנו הארי, הנשמות כדי להגיע, לזכך את עצמם ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא, צריכים תעניות. הוא אומר היום, במקום תעניות מה אנחנו צריכים? לזכות להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. אם אדם זוכה להרגיש שהקדוש ברוך הוא מיטיב איתו, שהקדוש ברוך הוא עושה איתו חסדים, זה כנגד התעניות של, של תקופת רבנו הארי. מדוע? זה סוד. הנשמות של תקופת רבנו הארי צריכים תעניות, הנשמות של התקופה שלנו צריכים בכלל דרך אחרת לגמרי. זה להרגיש היום, להרגיש שהקדוש ברוך הוא רב חסד, עושה איתנו חסדים, מיטיב איתנו, זה תיקון לנו, זה תיקון הרבה הרבה יותר גדול מכל התעניות. אדם שהיום זוכה להיות בשמחה מתוך זה שהוא מרגיש שהקדוש ברוך הוא עושה איתו חסדים, זה שקול כנגד מהתעניות של רבנו הארי. מדוע? אז זה אומר הביאור הליקוטים, יש בזה סוד מאוד גדול, זה סוד הנשמות, כל דור ודור באים נשמות אחרות, תיקונים אחרים לגמרי. הנשמות שלנו צריכים הרבה יותר את התיקון של ההתבטלות לקדוש ברוך הוא, להרגיש את, את החסד שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. זה נקרא נשמות משיח בן דוד, משיח בן יוסף. יש נשמות שמבחינת יוסף הצדיק זה, זה מסירות נפש, זה הנשמות בדורות הקודמים שהיו צריכים לעשות מסירות נפש, עכשיו לעשות תענית משבת לשבת, תענית דיבור, לקבל לעצמם סיגופים עינויים, זה היה האמת שלהם. הנשמות של הדורות האחרונים, שזה בחינת דוד המלך, בחינת משיח בן דוד, הם צריכים להגיע להכנעה ולשמחה שהקדוש ברוך הוא בחר בנו, שאני יודע שאני יהודי. זה הרבה יותר גדול לנשמות של בחינת דוד, זה התיקונים. לכן יש בזה סודות מאוד גדולים, וזה מה שרבנו אומר, שכדי להגיע להתחברות עם הקדוש ברוך הוא, כדי להגיע לשמחה האמיתית, שהיא שמחת הנפש שנובעת מהעומק, זה על ידי שנחפש, נזכה לדעת מי הצדיק שבאמת יודע לתת לנו את העצות שלנו. וזה מה שרבנו אמר, שהאש שלי תוקל את ביאת המשיח, אז אמר רבנו התכוון, רבנו גילה לנו, רבנו לא צריך היה שניתן לו כבוד, גאווה, זה צריך לדעת, רבנו אמר את כל הדיבורים האלה לפני פטירתו, ורבנו ידע שהוא הולך להיפטר מן העולם, הוא היה חולה במחלה, והוא כבר ידע את זה גם בהשגה, שרבנו ידע שהוא הולך להיפטר מן העולם. אז רבנו אמר, אני הוליך אתכם עד ביאת משיח את צדקנו, הוא לא היה בגלל שניתן לו כבוד, רבנו אמר, ידע, אני עולה לשמיים, אני הולך לתת דין וחשבון, אני צריך עכשיו לעשות כל מיני הצגות של כבוד בעולם הזה, מתאים לנו, לא מתאים לרבנו הדבר הזה. אלא רבנו אמר לנו את כל הדברים האלה כדי שנדע שמשמיים, הקדוש ברוך הוא בחר בו, להיות הצדיק שייתן לנו את הכלים, ייתן לנו את העצות, ייתן לנו את הדעת, איך לדעת לנווט נכון בכל המהלכים של החיים שלנו, בכל ההתמודדויות שלנו, איך לנווט נכון כדי לחזור באמת להתחברות לקדוש ברוך הוא. וזה מה שהוא אומר. הוא אומר לו, ראה להיות בזמן הירידה, ראה להיות בשמחה, זה הכוונה, ראה איך להתחבר, להגיע לשורש השמחה, להגיע לשמחה האמיתית, שהשמחה האמיתית זה קשר וחיבור בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. וזה במקום אחר, רבנו אומר, זה על ידי שנמצא מישהו שבאמת ידריך אותנו, יכוון אותנו, ייתן לנו את העצות האמיתיות, שזה הצדיקים האמיתיים. דבר נוסף בזה, בנקודה הזאת, אומר, הייתי השבוע באחד מספרי החסידות, שלצערי אני לא זוכר, ראיתי כמה ספרים, אז שכחתי מי, זה, מי כותב את זה. הוא אומר שם דבר נורא מאוד. אומר, הצדיקים שהם מדריכים, הם מכוונים, מנהיגים את עם ישראל, שזה הנהגה אמיתית. הנהגה, מה זה הנהגה בעם ישראל? הנהגה בעם ישראל זה לא לעשות שלום עם דברים מדומיינים בגדה, זה הכל דמיונות, זה הכל שטויות. ההנהגה האמיתית זה, מה זה מנהיג אמיתי של עם ישראל? זה המנהיג, הרב, הצדיק שמחבר, עוזר לנו להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא מנהיג אמיתי. צריך להגיד לנתניהו, נתניהו, אתה רוצה להיות ראש ממשלה? תתקרב לברסלב, תתחיל ללמוד ליקוטי מוהר"ן, ליקוטי הלכות, תעשה כל יום שעה התבודדות, תראה איזה מוחין תקבל להנהיג את עם ישראל. עכשיו אתה עושה סתם לי. אז אתם יודעים למה הוא נבחר עוד פעם? בגלל שהוא זכה פעם אחת להגיד, שעלה לשיחה באום,
אז הוא אמר, שאלו אותו, איך אתה מתכונן לשיחה? אז אמר, כל העולם כולו, רבי נחמן ברסלב אמר, כל העולם כולו גשר צר מאוד, העיקר לא להתפחד כלל. בזכות זה שהוא אמר, אז עוד פעם, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, טוב, אז תהיה ראש ממשלה עוד קדנציה אחת. למה יש סיכוי שעם הזמן תתקרב לברסלב, התחלת כבר להתקרב, אז יש סיכוי שתתקרב. בינתיים היריבים שלך עוד לא יודעים מזה, אז תהיה אתה ראש ממשלה. אז מי שאם יש לו מישהו, יש למישהו קשר עם נתניהו, צריך להגיד לו, אתה צריך להתקרב לברסלב, תהיה ראש ממשלה הרבה זמן. אז המנהיג האמיתי של עם ישראל זה זה שעוזר לנו, יש לו את הדעת האמיתית איך לחבר אותנו עם הקדוש ברוך הוא. אבל באותו ספר שראיתי, הוא כותב שם יסוד נורא מאוד על הדבר הזה. הוא אומר שלפעמים אדם מקנה בצדיקים, אומר, גם אני הייתי רוצה להיות כזה צדיק. בעזרת השם כולנו נהיה כאלה צדיקים. הוא אומר, הצדיק שמקבל את הדעת הזאת, אומר דבר נורא מאוד. הוא אומר, הוא צריך לעבור את האיסורים הכי גדולים שיש בעולם. הוא אומר, איסורי תעצומות מוות ממש. הוא מוכן שכל יום ויום יעביר אותו איסורים של, כאילו הוא מרגיש שהוא מת ממש, כמה וכמה פעמים כל יום ויום, ובלעדי זה, בלי הדרך הזאת, הוא יכול להיות יהודי, הוא יכול להיות תלמיד חכם, הוא יכול להיות רב, הוא יכול להיות מרא דאתרא, הוא יכול להיות אדמו"ר מקובל, אבל לא הצדיק שמנהיג את עם ישראל. הצדיק שמגלה את הדעת הזאת לעם ישראל, שזכה ליחידה דיחידה, חייב לעבור בתוכו אין ספור פעמים של מסירות נפש, שהוא מרגיש כאילו ממש הורגים אותו בארבע מיטות בית דין, סקילה, שריפה, הרג וחנק, כמה וכמה פעמים בכל יום, והוא מוכן לקבל לעצמו את כל האיסורים האלה, אז מגלים לו את הדעת הזאת. אומר דבר, אומר, כל הצדיקים שהניגו את עם ישראל, הם לפני זה הם היו צריכים לעבור את כל הבדקי מיטה האלה ממש. אנחנו רואים את זה, דוגמה, רבי שמעון בר יוחאי. אצל רבי שמעון בר יוחאי, אז כולנו קראנו את הסיפור, אם בגמרא או בסיפורים, רבי שמעון בר יוחאי היה 13 שנה במערה, זה בין הסתם היה, איזה מערה זאת הייתה, זה הייתה מערה עם חמישה כוכבים שם היה שם. ככה זה נדמה, מה הבעיה? 13 שנה להיות במערה, מה הבעיה? גם למדו תורה, היה להם מוכין. אז במערה, 13 שנה הם היו קבורים בתוך חול. האור של רבי שמעון בר יוחאי כבר לא היה אור של בן אדם. זה מה שהגמרא מספרת, שרבי פנחס בן יאיר ראה אותו, התחיל לפקוד. אמר לרבי שמעון, אוי לי שראיתיך בכך. אמר לו רבי שמעון, אשריך שראית אותי. מה הכוונה, אשריך שראית אותי? אשריך שזכית לראות כזה צדיק ש13 שנה המית את עצמו, ובכל המיטות שבעולם, עכשיו זכית לכאלה תיקונים רק שראית אותי. כי רבי שמעון בר יוחאי כל כך המית את עצמו, בכל ה-13 שנה במערה, שהגמרא במסכת סוכה אומרת, שרבי שמעון לבד יכול לפתור את כל העולם מן הדין. רש"י אומר שם, למה הוא יכול לפתור את העולם מן הדין? בגלל גודל האיסורים שהוא קיבל על עצמו. בגלל האיסורים שהוא קיבל על עצמו יכול לפתור מן הדין. לא בגלל התורה שהוא למד, לא בגלל התפילה שהוא התפלל, בגלל גודל האיסורים שהוא קיבל על עצמו. כי הצדיק שמנהיג את עם ישראל, שקיבל כזה דעת, הוא זיכך את עצמו בכזה זיכוך עד שהוא ביטל. הוא ביטל את כל הבחינה של היצרה של הנחש שמחטא אדם הראשון, אם זה תאוות רעות, אם זה מידות, אם זה כל מיני בלבולים באמונה, ביטל את כל הרע שבתוכו, כל חלק שרע בתוכו, הוא ביטל את זה בכזה ביטול. עכשיו הקדוש ברוך הוא יכול להרבו את כל האור הזה, את כל הדעת הזאת, לכן הוא יכול לפתור את כל העולם מן הדין. שהוא הכוונה שהוא מגלה דעת כזאת, שאם אנחנו נתחבר עם הדעת הזאת, אז אנחנו פותרים את עצמנו מן הדין, כי אדם זוכה לעשות תשובה שלמה. זה הכוונה לפתור את כל העולם מן הדין. אחד הפירושים של לפתור את כל העולם מן הדין. אז כל הצדיקים שהניגו את עם ישראל, אנחנו צריכים לדעת, הם קיבלו על עצמם את האיסורים האלה. רבנו אומר בשיחות הרן, הוא אומר, היו ימים, רבנו אומר את הדיבור הזה, שהיו נותנים לי מקל, הייתי נושך אותו מרוב צער ואיסורים שעברו עליי, הייתי שובר אותו בשיניים שלי. ורבנו לא דיבר סתם ככה בהפרזות, הוא בא קצת, הוא רמז לנו על מעט שבמעט מהאיסורים שעברו עליו כדי לזכות להעיר בנו. הצדיקים קיבלו את האיסורים האלה בשבילנו, הם השיגו, הצדיקים האלה השיגו, הם הגיעו למדרגה כזאת שהם השיגו, שאם הם יסכימו לקבל על עצמם כאלה איסורים, על ידי זה הם יוכלו להעיר לכל נשמות ישראל. והם אמרו, אני מוכן לקבל את האיסורים האלה בשביל להעיר לנשמות ישראל, לא בשביל הכבוד, לא בשביל התהילה,
כי היה אכפת להם מכל יהודי ויהודי. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא מוכל לעם ישראל, תמחה אותי מספר התורה, ואם אין מכן הנה, לא רוצה להיות כתוב בספר התורה. זה נקרא המנהיג האמיתי של עם ישראל, שמרוב אהבת ישראל שיש בו, זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, מרוב אהבת ישראל שיש בו, הוא לא רואה את עצמו, הוא לא רואה בכלל את המציאות שלו, לא רק שהוא לא רואה את המציאות שלו, הוא מוכן לקבל על עצמו את כל האיסורים שבעולם, ורק בשביל שהוא יוכל להיות צינור וכלי לעזור לעם ישראל. וכשיש כזה צדיק, זה נקרא צדיקים מבחינת יחידה, שקיבלו על עצמם את כל האיסורים האלה, הם זיכרו את עצמם בכזה הזדקחות, עכשיו הם יכולים להעיר, עד סוף כל הדורות, להעיר לנו את הדעת האמיתית. כי צדיק שקיבל על עצמו כאלה איסורים, מה הוא עושה? הוא עוסק בתיקון נשמות ישראל. עד ביד משיח צדקנו. כמו שרבנו הארי כותב, הזכרנו את זה קצת בעבר על רבי עקיבא, שהיה גם כן מהצדיקים האלה. רבי עקיבא, לפני זה, כתוב בספר פרי צדיק של רבי צדוק, אומר שיעקב אבינו אמר לפרו, שהוא בא לפרו למצרים בגיל 130, שאל אותו, בן כמה אתה? אמר לו, רבים, מעטים היו מימי חיי ורעים. מה זה רעים? יעקב אבינו איש אמת. הוא אומר לפרעה, אתה יודע מה עברתי בשביל להיות יעקב אבינו? בשביל להוליד את כל נשמות ישראל, את כל האיסורים, כל משבריך וגליך עליי עברו. כי יעקב אבינו היה לו חיים של התמודדויות מאוד קשות. על זה אומר רבי צדוק הכהן, בספר פרי צדיק, הוא אומר שיעקב אבינו, הרבה שנים עוד, כשהוא היה צעיר כבר, הוא זכה כבר להיות מזוכח ומתוקן לגמרי. בגיל 15 הוא כבר איש תם יושב ועלים, אז הוא קנה את הבחורה מעשיו, הוא כבר היה בתיקון השלם שלו. אומר רבי צדוק, למה הוא סבל איסורים? בשביל כל הדורות עד ביד משיח צדקנו. כי יעקב אבינו היה במקום כל כך גבוה, הוא ראה את כל הנשמות עד ביד משיח צדקנו, ואומר רבי צדוק, הוא קיבל על עצמו איסורים לתקן את כל הדורות, לעסוק בתיקון כל הדורות עד הגאולה. זה הכוונה, ידו אוחזת בעקב עשיו. היוד של יעקב, זה החוכמה, כמו שאמרנו, יורדת עד העקבית הדמשיכה. יורדת לעזור לנו עד העקבית הדמשיכה. אחד הצדיקים שראה את זה וידע את זה, והמשיך את הפעולה שלו, של יעקב אבינו לעזור לכל הנשמות עד ביד משיח צדקנו, מי זה היה? היה תנא רבי עקיבא. רבי עקיבא, אומר רבנו הארי, שרבי עקיבא קיבל על עצמו את האיסורי מיטה, וכל החיים שלו זה היה איסורים. כל החיים של רבי עקיבא זה היה מלחמות ורדיפות, כמו שאנחנו יודעים. אז העבודה של רבי עקיבא הייתה, רבי עקיבא קיבל על עצמו את המיטה הזאת, את המיטה הנוראית הזאת, הוא קיבל על עצמו, רבי עקיבא. כמו שאנחנו יודעים שהגמרא אומרת, שאמר, כל ימי הייתי מצטער, מתי יבוא פסוק זה לידי והקיימנו? שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה למות במיטה הכי קשה שבעולם כדי לקדש את שם שמיים במיטה הזאת. לכן אומר רבנו הארי, שרבי עקיבא עוסק בתיקון הנשמות, זכותו, הכוח של המיטה שלו, עד ביאת משיח צדקנו. מסביר, אחד ממפרשי רבנו הארי, השמן ששון, אומר, יש נשמות שהן קשות מאוד מאוד לתיקון. יש בזה סוד גדול, נשמות מאוד קשות לתיקון, כל יום ויום, כל יום ויום, הקדוש ברוך הוא מתקן את הנשמות האלה בזכותו של רבי עקיבא. ואנחנו מזכירים את זה בתפילת שחרית, אז אנחנו אומרים, בהתחלת הפסוקי דזמרה, אומרים את הפסוק, אל נקמות השם, אל נקמות הופיע. יש סידורים ספרדים שכתוב לכוון על עשרת הרוגי מלכות. על זה אומר רבנו הארי, שאנחנו אומרים אל נקמות השם, אל נקמות הופיע, אז בכוח נשמת רבי עקיבא, כך אומר רבנו הארי בשאר הכוונות, הקדוש ברוך הוא מוריד אור לנשמות הכי נידחות, הכי קשות לתיקון, ומוציא אותם מתוך המקומות הלא טובים שבהם, ומחזיר אותם בתשובה ומקרב אותם לקדושה. זה הצדיקים שעסקו בתיקון נשמות ישראל. אז רבי עקיבא, זה את מי הוא ממשיך? את יעקב אבינו. אחרי אתם נשים לב שזה בדיוק אותם אותיות. יעקב התחיל, יעקב אבינו התחיל בזה, ידו אוחזת בעקב עשיו, ממשיך את היוד לעקביים, לעקבית הדמשיכה, עד למקומות הכי קשים, מה רבי עקיבא עושה? ממשיך את הפעולה של יעקב אבינו. לכן, רבי עקיבא זה אותיות עקב, אותו עקב, ידו אוחזת בעקב, זה אותו עקב, עקב יוד קי, או יוד א', תלוי, רבנו הארי אומר ששניהם אמת, אפשר להגיד עקיבא ביוד א', לכתוב את זה באלף בסוף גם עם מי, ויש לזה, כל אחד יש לזה פירוש, לפי הפירוש יוד קי, מה זה יוד קי? יעקב המשיך יוד לעקב, רבי עקיבא ממשיך יוד קי לעקב, זה להמשיך את האור של יעקב אבינו, את העבודה של יעקב אבינו,
של הנשמות הכי נידחות, רבי עקיבא קיבל, עסק בזה, ולכן הוא קיבל לעצמו את, את הפטירה הזאת. אז זה הצדיקים שקיבלו עליהם את כל זה, הם הצדיקים שקיבלו גם את הדעת האמיתית איך לעזור לנו. לכן זה מה שרבנו אומר, שאנחנו צריכים לעסוק, צריך לחפש מאוד מאוד צדיקים כאלה, שלא עכשיו אין להם גינוני כבוד ולא דמיונות של גאווה, יקבעו לי הרע ומי יותר גדול, מאתה יותר גדול, אני יותר גדול, מר הדעתרה, או... זה צדיקים שבכלל לא ראו את כל הדברים האלה. כל הזמן שיביתי השם לנגדי תמיד, ראו את הקדוש ברוך הוא לנגד עיניהם, מה הוא רוצה, לא מה איזה כבוד שטותי של העולם הזה רוצה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה, והיו מוכנים לעבור את כל האיסורים האלה, הם יכולים לגלות לנו את הדעת האמיתית, את העצות האמיתיות, לברר לנו את המדמה. בפרשת השבוע שיהיה השבת, יש בחינה של כל זה, כתוב, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. מה היה המעשה? המעשה היה שיש נחל שנקרא נחל יבוק. נחל יבוק הוא נמצא מעבר לירדן. ואם אנחנו לוקחים, מי שמכיר קצת את המפה, יש כביש מטבריה עד לים המלח, כביש הביקה, מה שנקרא, באמצע כביש הביקה, מעבר לגבול, במדינת ירדן של היום, יש נהר. נהר שנקרא נהר יבוק, הוא זורם מהירדן, ממדינת ירדן אל נחל הירדן, אל נהר הירדן. זה נקרא מעבר יבוק. שמה יעקב אבינו הגיע, בדרך לארץ ישראל הוא הגיע למקום הזה. אז כתוב שהוא העביר את כל המחנה. כל המחנה של יעקב אבינו העביר, והמחנה של יעקב אבינו לא היה מחנה קטן, היה מחנה מאוד מאוד גדול, היו לו הרבה כבשים ועיזים, היה כתוב במדרש כמה מיליונים היו לו ליעקב אבינו. העביר את כולם. יעקב אבינו היה עשיר מאוד גדול. המדרש אומר שהיו לו 60, יש שתי דעות, 60 ריבוע הדרים או אפילו כפול. יש אומרים שתי פעמיים 60 ריבוע הדרים. אז יעקב אבינו העביר את כולם. אחרי שהעביר את הכל בלילה, פתאום יעקב אבינו שם לב שהוא שכח שתי פחים קטנים. שתי פחים קטנים הוא השאיר במעבר יבוק. אז זה, אומרים חז"ל, יעקב אבינו חזר להביא את הקדים האלה, את השתי פחים הקטנים האלה, ויש אומרים שזה פח אחד, יש בזה שתי דעות. אז זה כתוב במדרש, ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד השחר, ויוותר יעקב לבדו ויוותר יעקב לכדו. הלך להביא את הקד, איזה פח שמן קטן נאבד ליעקב אבינו, הלך להביא. רש"י אומר בפרשה, רש"י אומר, מדוע יעקב אבינו הלך להביא את הקד הזה? כי חביב ממונם של צדיקים עליהם. צדיקים עובדים קשה בשביל הממון, הם לא רוצים לבזבז את זה. הם מוכנים לעשות מסירות נפש להביא את זה. ועל זה יאבק איש עמו עד עלות השחר. מה שרש"י אומר, שחביב ממונם של צדיקים עליהם, זה מדברי חז"ל, זה מדרש. הרי זה מקשים על המדרש הזה. הרי זה קושייה גדולה מאוד. יעקב אבינו יש לו כמה מיליונים של עדרים, של כבשים ועיזים ובקר. חוץ מאוד הרבה רכוש שהיה לו, משרתים ושפחים ועבדים ושפחות וגמלים וחמורים, כל התורה מתארת שהיה עשיר מופלג מאוד מאוד יעקב אבינו. חסר ליעקב, יעקב אבינו שכח פח קטן. כמה עולה פח קטן? כמה אגורות? כמה עולה כבר פח קטן? יעקב אבינו מסתכן. יש הלכה שתלמיד חכם אסור לו להישאר בלילה לבד, כי היצר מקטרג עליו. יעקב אבינו יודע את ההלכה הזאת, ואף על פי כן הוא מתעלם מההלכה הזאת. יעקב אבינו, למה? בגלל שחביב ממונם של צדיקים עליהם. אז הוא, אתה שכחת כלי ששווה כמה שקלים, והרכוש שלך זה כמה מיליונים. על זה רש"י אומר, זה חז"ל אומרים, שבגלל שחביב ממונם של צדיקים, אז הוא הולך להביא את זה, והוא מסתכן בכל הסכנה, שבאמת הוא נכנס לסכנה. לכן וכתוב באמת ויאבק איש עמו. חז"ל אומרים שרו של עשיו, הסמך מם נאבק איתו. מי התיר בכלל ליעקב אבינו לעשות את זה? מה, בגלל שחביב ממונם, בשביל כמה שקלים או כמה אגורות, הצדיק צריך למסור את הנפש, בגלל שהוא צריך להקפיד על הממון שלו? זה אומר רבנו ארי בספר שנקרא ספר הליקוטים, על פרשת השבוע, נשלח, אומר רבנו ארי, בוודאי שאין הדברים כפשוטם, ודאי שיש בזה סודות גדולים מאוד.
כי על פי הפירוש הפשוט, אנחנו בכלל לא יכולים להסביר שום תירוץ בזה. ליעקב אבינו באמת אסור היה ללכת להביא את הקדים האלה. אומר הבן הארי, שיעקב אבינו ידע סוד. והסוד הוא, שכל מה שיעקב אבינו הלך לחרן, והתחתן עם לאה ורחל, והוליד את... זה הכל היה להוציא את כל נשמות ישראל מבין הקליפות שנפלו מחטא אדם הראשון, אומר הבן הארי. ויעקב אבינו הוציא את כל הנשמות, הוא הוציא אותם. היה לא סתם המדרש אומר שליעקב אבינו היה 60 ריבוע הדרים. יש ספר שמגלה הרבה סודות שנקרא גליה רזיה, והרבה צדיקים מביאים את הספר, את הספר הזה, אחידה ועוד ספרים, יקרות ראובני, והגליה רזיה כותב שכל ההדרים של יעקב אבינו זה היה נשמות ישראל. הוא הוציא אותם, הוא תיקן את נשמות ישראל בהדרים שלו. כל מה שכתוב, עקודים, נקודים, ברודים, כלואים, זה הכל היה תיקון נשמות ישראל. אומר הבן הארי, עדיין נשארו כמה נשמות נידחות. אז זה נקרא הניצוצות הקטנים, זה הנשמות הנידחות שהכי קשות לתיקון. הנשמות האלה, הם היו בסוד הפחים הקטנים. הם היו בתוך הפחים הקטנים האלה, היו עדיין, זה סוד, היו עדיין הנשמות האלה. מה שרש"י אומר, והחז"ל אומרים, חביב ממונם של צדיקים עליהם, לא הכוונה הממון הגשמי. נשמות ישראל קשורות ומחוברות עם הצדיק. יעקב אבינו מסר את הנפש והסתכן, והסתכן בסכנה גדולה מאוד, ללכת להביא את הנשמות הכי קשות כדי להביא אותם גם כן לקדושה. לכן הוא לא הסכים לוותר על הפח הקטן הזה. על הפח הזה הוא לא הסכים לוותר יעקב אבינו, כי בזה היה את הנשמות הכי נידחות, הכי קשות לתיקון, אומר הבן נוערי. שהסמך מם ראה את זה, שהסמך מם אמר ליעקב אבינו, אתה כל לקחת ממני, אני רואה, אני לא יכול לעשות כלום, אתה לוקח ממני את כל הנשמות שהיו אצלי מחטא אדם הראשון, את כולם לקחת אליך, מה אתה רוצה גם את אלה לקחת? ואם תיקח אותם לא יישאר לי כלום, זה הביטול השלם שלי. לכן ויוותר ויאבק איש עמו עד עלות השחר. כל המאבק של הסמך מם זה היה על הצדיק הזה שרוצה לקחת ממנו את כל הנשמות, אפילו את היהודים הכי רחוקים הוא גם כן רוצה, הוא אומר, לפחות תשאיר לי כמה יהודים. כל החיות שלי, של הסמך מם, זה שיש אצלו בשבועים אצלו עוד כמה נשמות. יעקב אבינו, וזה סוד הצדיק האמת, לא מוכן לוותר לסמך מם על שום נשמה יהודית. הוא מוכן למסור את הנפש, להסתכן בסכנות הכי גדולות, שאפילו את הנשמה הכי נידחה, אפילו איזה נשמה, יש יהודי שכל מה שהוא עשה בעולם הזה, אנחנו כבר אומרים לצדיק, עזוב, תוותר עליו, אנחנו כבר מוותרים עליו, לא רוצים אותו. יש כאלה נשמות שאנחנו כבר מוותרים עליהם. הצדיק לא מוכן לוותר על אף יהודי. שום נשמה יהודית הוא לא מוכן לוותר. כל הסוד של הפחים הקטנים שיעקב אבינו הלך להביא, אומר הבן הארי, זה להביא את הניצוצות, את הנשמות הכי קשות לתיקון, אחרי זה רבי עקיבא, כי זה התיקון רק התחיל, הוא התחיל את התיקון הזה, רבי עקיבא המשיך את התיקון הזה. רבי עקיבא היה מוכן למות, שיסרקו את גופו במסרקות של ברזל, כדי שהוא יוכל להמשיך לפעול עד ביד משיח צדקנו, להוציא את הנשמות האלה. לכן יעקב אבינו התחתן, הוא התחתן עם ארבע נשים, שזה סוד בירורי השכינה, ארבעה נשים זה בירורי השכינה. יעקב אבינו זה לא כפשוטו, גם כפשוטו, ודאי, התחתן, הוליד ילדים, אבל הצדיק רואה איך שכל הקשר עם האישה זה בכלל בירורים אחרים לגמרי, בירורים עליונים, לכן לאה ורחל זה השכינה בעצמה, אבל הם נתנו לו עוד את השפחות, היו לו ארבע נשים, לאה ורחל, בילה וזלפה, וזה הוא עסק בתיקוני השכינה, יעקב אבינו, בכל החתונה ובכל שהוליד את הילדים וגידל את הילדים, לכן האימהות זה סוד השכינה. יעקב, מה עשה רבי עקיבא? רבי עקיבא ירד לברר את, זה נקרא, את הדינים הקשים שיש בשכינה. בגלל הדורות היו דינים קשים בשכינה, זה דינים קשים. רבי עקיבא ירד לברר את הבירורים האלה, להוציא את לתקן ולתאר עד הסוף. לכן, מה רבי עקיבא ביקש? ביקש את המיטה הזאת. מה זה הייתה המיטה הזאת? שיסרקו את גופו במה? במסרקות של ברזל. מה זה ברזל? ראשי תיבות. בילה רחל זלפה לאה. זה הוא המשיך את התיקון שיעקב אבינו התחיל. אבל הוא ירד כמו שיעקב אבינו, מסר את הנפש להילחם עם הסמך מם. גם רבי עקיבא במיטה שלו נלחם עם הסמך מם. מדוע זה נקרא שהוא נלחם עם הסמך מם? כי בשעה שסרקו את גופו של יעקב אבינו במסרקות של ברזל, הסמך מם רצה להכשיל את כל העבודה שלו. באיזה אופן? באיזה אופן הסמך מם? הורגים אותו עכשיו. מה אתה יכול לעשות עכשיו? זהו, הורגים את רבי עקיבא. לא, הוא יכול לקלקל את המיטה הזאת. באיזה אופן הוא מקלקל? שהוא מכניס ברבי עקיבא
מחשבה באיסורים האלה, תבוא בטענות נגד הקדוש ברוך הוא. תגיד איזה טענה שאתה תטען שאתה לא מקבל את האיסורים האלה. זו העבודה הגדולה של רבי עקיבא הייתה שהוא קיבל כאלה איסורים ולא היה לו שום טענה לקדוש ברוך הוא. הוא קיבל את זה באהבה ושמחה. שסרקו את גופות מהסרקות של ברזל, מה הוא עשה רבי עקיבא? היה אומר קריאת שמע באהבה, באהבה ובשמחה. זה התיקון הגדול. בזה הוא תיקן, הוא תיקן לכל הנשמות האלה, הנידחות שבפח, בפח שהיה, שיעקב אבינו הלך, בזה הוא המשיך את התיקון של יעקב אבינו. לכן זה התיקון של השכינה, זה נקרא תיקוני השכינה, של לאה, רחל, בלהה וזלפה. הנשמה. זה אומר, יש מדרש שאומר, הפח שמן, זה היה פח שמן. ויוותר יעקב לבדו, אל תקרא לבדו אלא לכדו, לכד שמן. אומר המדרש, מה זה הכד שמן הזה? הכד שמן הזה, אומר המדרש, יעקב אבינו מצא אותו בשעה שהוא ישן, בשעה, בזמן חלום, בשעה שהוא חלם את החלום הידוע, סולם יעקב, הוא מצא למרשותיו את הכד שמן הזה. ומה יעקב אבינו ראה? יעקב אבינו ראה, הוא משך, הוא משך את ה... אז את האבנים, הוא שפך שמן על האבנים והוא נדר את הנדר, כשאני אבוא אז אני אקריב קורבנות לשם. ואז אחרי שהוא שפך את השמן, הוא ראה שהקד הזה נשאר מלא. וואה, אז הוא הבין שזה קד, זה קד פילי, זה קד רוחני, זה משהו רוחני גבוה מאוד יש בזה. לאחר מכן הוא מסר את הנפש, הביא את הקד שמן הזה, מה שבפרשת השבוע, אז הוא מסר את הנפש. לאחר מכן, אומר המדרש, הקד שמן הזה המשיך להיות בעם ישראל עד משה רבנו. כשמשה רבנו הקים את המשכן ומשך את הכלים, הוא קידש את הכלים בשמן ואת הכהנים בשמן, זה היה באותו הקד של יעקב אבינו. לאחר מכן זה המשיך עם עם ישראל, ששלמה המלך בנה את בית המקדש, זה אותו קד שיעקב מצא ועשר את הנפש, הקד שמן הזה הולך כל הדורות עם עם ישראל, ואף פעם הוא לא מתרוקן. שופכים אותו והוא נשאר מלא, הקד שמן הזה. אחרי שלמה המלך היה כהן גדול, בניהו בן יהוידע, ובניהו בן יהוידע, בניהו בן יהוידע ידע ברוח הקודש שהקד הזה יצטרך עוד הרבה דורות. אומר, זה כתוב במגילת חשמונאים ובמדרש. מה עשה בניהו בן יהוידע? בניהו בן יהוידע במזבח, מתחת למזבח, היה שם חפירה, יש חפירה מתחת למזבח, והוא מצא חור, נקב, בחפירה הזאת, והוא הרביא את הפח שמן הזה, הוא הרביא שם בתוך החפירה. בתוך החפירה הוא הרביא את הפח שמן הזה. והפח הזה 800 שנה לא היה עם עם ישראל. 18 שנה הפח שמן הזה, לא היו צריכים אותו, הוא נעלם. אחרי 800 שנה, מתקופת שלמה המלך, שבא, באו החשמונאים, והיה כל הסיפור עם היוונים, ואחרי הם החריבו את בית המקדש, חלק גדול מבית המקדש, וגם את המזבח, אפשרו את המזבח, שבאו החשמונאים לתאר את בית המקדש, אז הקדוש ברוך הוא פקח את עיניהם וראו את הפח שמן הזה ששמונה מאות שנה לפני זה החביאו את זה. זה הפח שמן שנעשה הנס של המנורה בחנוכה. ומה שאנחנו מדליקים נרות חנוכה זה על הפח שמן הזה. אומר רבי נתן מלקוטי הלכות, וזה גם מובא, קצת יותר בדרך של סוד, אבל היסוד הזה כבר מובא ברבנו ארי, אומר, הפח שמן הזה, מצד אחד אמרנו שזה הניצוצות הקטנים, שיעקב אבינו מסר אותם. אומר רבי נתן, שכל העניין של הפח שמן הזה, כל פעולה שנעשית מהפח שמן הזה, זה ממשיך את האור הזה, ממשיך אור, לנשמות הכי קשות לתיקון, מאיר מתחת לעשרה טפחים. זה הסוד של נרות חנוכה. כשאנחנו מדליקים נרות חנוכה, אז אנחנו ממשיכים את האור הזה של הקד שמן הזה, ובהדלקת נר חנוכה אנחנו ממשיכים עכשיו אור לנשמות הכי נידחות. העבודה של יעקב אבינו, שהלך למסור את הנפש להביא את הקד, המיטה של רבי עקיבא, שסרקו את גופות מהסרקות של ברזל, וכל הצדיקים שמסרו את הנפש, כל זה התלבש בתוך המצווה של נר חנוכה. כי זה הכל נמשך מאותו מקום. המסירות נפש של הצדיקים, המסירות נפש של הצדיקים, להאיר לנשמות הכי נידחות. לכן, להדליק נר חנוכה, צריך לכוון, בעזרת השם, לפני חנוכה נזכיר את זה, שמדליקים נר חנוכה, צריך לכוון בשם קדוש שנקרא נחל. בחנוכה כולנו מקובלים. מה
כולם עכשיו, כל יהודי יכול להיות מקובל בחנוכה, להגיד הרי אני מכוון בשמות קדושים, לכוון בשם קדוש נחל. זה להדליק נר חנוכה, ראשי תיבות, נחל, לכוון בזה. איזה נחל? מה הכוונה נחל? צריך לכוון נחל נובע מכוח חוכמה, שהולך עכשיו להעיר לנשמות הכי נידחות. למי שיש עסק או בית במקומות של ציבור, שיש ציבור, במיוחד לא שומרים תורה ומצוות, שם להקפיד מאוד להדליק נר חנוכה. תדעו לכם, הנר, השלבת של הנר חנוכה היא סנטימטר, לפעמים היא פחות מסנטימטר. הסנטימטר הזה, אומר הבן נוערי, מאיר מעולם האצילות, בריאה, יצירה, עשייה, בכל העולמות, עד לקליפות, להוציא את הנשמות מתוך, מתוך המקומות שיש. לכן, כשמדליקים נר חנוכה, הרי אנחנו מקשרים את עצמנו ומכוונים להוציא את כל הנשמות מבין הקליפות. אז צריך לעשות התקשרות יותר גדולה מאשר בדרך כלל. צריך להגיד, אני מכוון את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים. צריך עכשיו להגיד, עם יעקב אבינו, עם החשמונאים, עם רבי עקיבא, עם רבנו, עם רבי שמעון בר יוחאי. לעשות רשימה של צדיקים, בעזרת השם לעשה רשימה, שכולם נחל נובע מכוח חוכמה להוציא את הנשמות. יהי רצון שנזכה לזה.